אנחנו נקרא את פרשת בו. פרשה שמסיימת את המכות של מצרים, שלושת המכות האחרונות, כמו שכולם יודעים, בו בגימטריה 3. כולם יודעים, זה שלושת המכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים. באמת זה מעניין, למה המכות מחולקות לשבע מכות, אחרי זה עוד שלוש מכות? למה לא יכול, איך הוא לשים את כל המכות בפרשה אחת? למה צריך לחלק אותם בכלל? של מה לשים את המכות, שבע המכות הראשונות פרשת והערה, אחרי זה שלוש מכות, ובסוף לדבר על התפילין, בסוף לדבר על קורבן פסח. נכון? סוף הפרשת בו. והחודש הזה לכם, ראש חודשים. בשביל מה? בשביל מה לחלק אותם בצורה כזאת? דבר שני, למה, מה הייתה כל המטרה של המכות של מצרים? למה כל דבר במכות? מכירים את הסיפור על שתי גרוזינים שבאו לשחק ששבש? אמר לחבר שלו, בא לך לשחק ששבש? אמר לו, עזוב, בוא נתחיל ישר מכות. בשביל מה לשחק? ואחרי זה, בוא ישר מכות. למה? למה צריך מכות? היה איזה אחד שבא לרב שלו, אמר לו, הרב, אני לא מרגיש יום כיפור. אני רוצה להרגיש קצת צער, רוצה להרגיש קצת כאב, רוצה להרגיש קצת סליחה שאני אתחרט על משהו, לא מרגיש, וואלה, אני מרגיש טוב עם עצמי. אמר לו, הרב, יש איזה מישהו שאתה שונא אותו? אמר לו, יש כמה, אמר לו, תפוס איזה אחד, ערב יום כיפור, פרק אותו מכות, הרי לו כמו שצריך, ואז אתה תבוא הביתה ככה עם הרגשה לא טובה, וככה עם זה תיכנס מתוך הרגשה של כאב וצער לתוך יום כיפור. בא, יצא החוצה, פירק את קובי מכות, פרק אותו, לא, מה עשיתי? לא יודע, פירק אותו על הרצפה. כולו בא הביתה בצער, בכאב, מתחרט על מה שהוא עשה, אשתו אומרת לו, מה קרה? תגיד, למה אתה ככה? הוא אומר, הרבצתי לפלוני, לקובי מכות, הרמתי אותו מכות. אומרת לו, אתה לא יודע איזה מצווה גדולה עשית, הרשע המרושע הזה. גם את ההרגשה שלו היא לקחה. למה צריך לתת מכות? למה אי אפשר לפתור בעיות בלי מכות? מה הייתה המטרה בכל עשרת המכות? הקדוש ברוך הוא בא למשה רבנו ואומר לו, בוא אל פרעה כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותיי אלה בקרבו. ולמען תספר באוזני בנך את אשר התעללתי במצרים. ואת אותותה אשר שמתי בם וידעתם כי אני השם. המכות מחולקות אומרים חז"ל, דצח אדש באחיו. למה? כי היה שלוש סוגים אנשים במצרים שלא האמינו במציאות הקדוש ברוך הוא. נכון? אלה שלא האמינו שהקדוש ברוך הוא שולט על הארץ, שולט בעולם, לא שולט על הארץ. חלק לא האמינו שהוא שולט למעלה. חלק לא האמינו שהוא שולט מתחת לקרקע. אז הביאו את המכות, דם צפרדי הקינים, מתוך הקרקע, מתוך היאור. הרוב, דבר שכין, זה היה באדם ובבהמה, וכל החיות שבאו מעל הקרקע, ואלה חושך, מכת בחורות, ברד, הכל בא מלמעלה, נכון? הכל למען תדע כי אין שמי בכל הארץ. אתה רוצה לספר את הנפלאות? תן לו איזה 4-5 מכות כמו שצריך. תגמור אותו. למה דווקא 10? למה דווקא 10 מכות? חיכית, ועוד אתה בא למשה רבנו, ומה אתה אומר לו? בוא אל פרעה, תדבר איתו שישחרר את עם ישראל ממצרים, אבל מה, תדע שאני הכבדתי את ליבו, אז תחליט. אני אומר לך, תוציא את פלוני לטיול, קח 200,000 דולר, בוא תוציא אותו לטיול, אבל נעלתי אותו בחדר ואי אפשר אפשרות לצאת לחדר. אז מה אתה אומר לי ללכת אליו, תוציא אותו לטיול? בשביל מה? אתה אומר לי ללכת אליו לדבר איתו, ואתה אומר לי, אני בא איתך, אני לא אומר לו לך, אני אומר לו, אני בא איתך, נכון? אז מה אתה אומר לו, אתה בא איתי, ואחרי זה מה אתה אומר לי? כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, אז מה אני בא? ואחרי זה מה הוא ממשיך? הוא למען תשיתי אותו תלה בקרבו, למען תספר בו זדה מנחה. יש כאלה מפרסים שהוא אמר לו, מה זה בו אל פרעה? הרי הוא לא יתרע בו שהוא הולך להביא איתה הרבה. אז בו אל פרעה, תיקח את האותיות בו ותשים אותם במילה פרעה, כן? את שתי האותיות האלה, במקום פי, בית, במקום עין, א', יצא לך הרבה. כאן רמז לו שהולך להביא לו הרבה. וזה מה שאומר לו, למען שיתי אותותיי, זה שתי אותיותיי בקרבו. בסדר, זה נחמד לדרשות ופרפראות. אבל מה הוא רצה להגיד לו, בוא אל פרעה כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו? ומה באמת קשור? התפילין שיש בסוף הפרשה, מה זה קשור למכות?
מה זה קשור? תסיים במכות, תסיים את הפרשה כמו שצריך, אז מה הקשר החודש הזה לכם ראש חודשים? מה הקשר התפילין שיש לנו בפרשה? יש קשר אחד לשני. אז באמת, ראיתי באחד המפרשים שמסביר דבר מדהים, ומזה אנחנו נגלגל ונחבר את הכל ביחד, נתחיל לאט לאט. אומר, בא משה רבנו ואומר לקדוש ברוך הוא, איך אתה רוצה שאני אבוא לפרו? כל הזמן, הרי משה רבנו חזר על זה כמה פעמים. ואיך ישמעני פרו ואני ארעל שפתיים, נכון? אין בני ישראל ושמעו אליי. וגם הפרשה שעברה הוא אמר, ואני ארעל שפתיים ואיך ישמעני פרו? קודם כל דבר ראשון, מה אתה דואג? הקדוש ברוך הוא אמר, ואנוכי יהיה עם פיך, נכון? ואני אגיד לך, והוריתי לך את אשר תדבר, אז מה אתה פוחד? עוד פעם אתה חוזר ואני ארעל שפתיים? מה אתה פוחד? אומר לו משה רבנו, אז כבר דיברנו על זה כמה שיעורים, מה זה? אין בני ישראל לא שמעו אליי, אם אתה רוצה שמישהו ישמע לך, זה לא בעיה במישהו שלא שומע לך, זה בעיה בך. ואני ארעל שפתיים. לך יש בעיה. אם אתה לא יודע לרדת לעומקם של דברים ולא מדבר את אותה שפה של העם, משה רבנו היה מלך, לא היה עבד, כמה שהוא דיבר אליהם לא שמעו לו, לכן הצוף החיים שלו לא שמעו לו. ואני ארעל שפתיים, זה בעיה בי. זה חלק מרמת ברכות אף אמון בית, את האלוהים מירב את מצד שמו, כי זה כל האדם, נכון? מה זה את ה... סוף דבר, הכל נשמע. במקום הכל עם כף, אל תקרא, הכל נשמע. את האלוהים מירב. קודם כל, אתה תהיה ירא שמיים, קודם כל, ואת מצוותה שמור, ואז הכל שלך נשמע. דברי, אדם שיש בו ירא שמיים, דבריו נשמעים. אתה רואה את זה בכל מקום. אדם שאין בו ירא שמיים, ויש בו אינטרסנט, ויש בו גאווה, ויש בו כבוד, ועושה בשביל דברים אחרים, לא שומעים לו. Period. גם לא ישמעו לך בבית, לא ישמעו לך הילדים, לא ישמעו לך העובדים, לא ישמעו לך אף אחד שאתה עובד איתו. אם אין האדם ירא שמיים. אז ואני ארעל שפתיים, אני זה בעיה בי. אני זה שלא בסדר. אני לא מדברת את השפה שלהם, ודיברנו מה הכוחות של מה הבעיה של משה רבנו שהיה בו בדיבור שלו. אולי אנחנו נספיק בסוף לתת גם את המהלך הזה, מהלך מדהים. איך משה רבנו היה ארעל שפתיים במצרים, ואחרי זה הוא לא הפסיק לדבר במשך 40 שנה. מה השתנה במתן תורה? ולמה התורה, העולם נברא ב10 מאמרות, ואחרי זה יש לנו את 10 הדיברות. למה פה זה מאמרות ופה זה דיברות? האם יש קשר אחד בשני? אז באמת גם אני מסרתי שיעור בקהילה אצלנו ביום שני, מסרתי שיעור מאוד מאוד עמוק ומאוד מאוד מחושבן. למה יש לנו 10 מכות? איך זה עלה לי? בשבת. למה המכות מחולקות ל7 ואחרי זה ל3? אם אתם יודעים בספירות, יש לנו כתר, חוכמה, בינה, נכון? אחרי זה, חגת נהי, יש לנו חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. זה 7 ו3, 3 ספירות שקשורים לעולם השכל, ו7 ספירות שקשורים לעולם הרגש. יש לנו 10 ספירות. לכן אומרת המשנה באבות, ב10 מאמרות נברא העולם, ב10 ניסיונות נעשה אברהם אבינו. 10 ניסים נעשה אבותינו על ים סוף, ו10 מכות הביאה הקדוש ברוך הוא למצרים. אז קישרתי את כל 10 אחד לשני, איך 10 המכות שהביאה הקדוש ברוך הוא למצרים, איך הכל קשור לכל הדיברות, למה זה בסדר הזה, למה, מה הקשר דעה, מה הקשר צפרדע, איך הכל קשור ל10 ניסיונות שהתנסה אברהם אבינו, איך הכל קשור לניסים שקראו להם על ים סוף, ובאים המקובלים ומוסיפים איך הכל קשור ל10 ספירות שבהם נברא העולם. משהו מדהים, מה זה חסד, בצד החיובי, מה זה בצד השלילי, מה זה נצח, מה זה הוד. מישאל ומייקל היוץ בשיעור, היה שיעור מיוחד, 2.5 שעות שיעור, אתם רוצים יש את זה ביוטיוב. ושיעור מאוד מיוחד. אבל מה מונח פה? אחד הדברים, אני אתן לכם רק טעימה מזה, לפני שאנחנו נתחיל. הקדוש ברוך הוא בא ואומר למשה רבנו, למען שיתי אותותיי אלה בקרבו. כן? בוא דבר אל פרו, נכון? הקדוש ברוך הוא אמר לו, למחר יהיה האות הזה. הוא רמז לו במכת ערוב. מה הוא רמז לו? מכת ערוב זה המכה הרביעית. היא מחושבנת, היא כנגד הדיברה הרביעית בעשרת הדיברות. זכור את יום השבת לקדשו. נכון? מה זה שבת? שבת זה אחד האותות. נכון? שעם ישראל כי האות היא ביני וביניכם. אמר לו, למחר יהיה האות הזה. אתה יודע למה הם זיסקו לצאת ממצרים? לא משנה מה תעשה. כי הם הולכים לשמור שבת. מה מכה השמינית, מכת הרבה, מכוונת כנגד הניסיון השמיני של אברהם אבינו? ברית מילה. נכון? אמו לכם כל זכר, כי אותי בני וביניכם, זה גם אות.
אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה יודע למה אני מתעלל בו במכות האלה? למה אני הכל מרושבן? למען שיתי אותותיי אלה בקרבו. את השתי האותות, גם של שבת וגם של ברית מילה. זה רק טעימה מלמעלה, איך הכל מחושבן אחד בשני, ולמה זה בצורה כזאת. אבל אני רוצה להיכנס לרובד אחר. הקדוש ברוך הוא בא למשה רבנו ואומר לו, אתה יודע למה יש לך בעיה שאתה מדבר עם פרעה והוא לא שומע אותך? אתה רוצה לדעת מה הסוד לדבר עם אנשים, לא משנה מי יהיו, עשירים, רבנים, לא יודע מה, אנשי עסקים גדולים, ראשי ממשלות, לא משנה מה. זה תלוי איך אתה מתייחס אליהם. ונסביר, בא משה רבנו ואומר לקדוש ברוך הוא, איך ישמע עיני פרעה ואני ארעל שפתיים, תראה מה קורה, הוא לא שומע לי. איך אני אדבר איתו, הבן אדם קבל מכות על גבי מכות, תראו כי עבדה מצרים, כל המדינה שלך מתפרקת, והבן אדם לא נשבר, תראה איזה בן אדם חזק הוא. זה בן אדם עוצמתי, אני לא יכול לדבר איתו בכלל. מי אני בכלל שאני אדבר איתו? איך ישמע עיני פרעה ואני ארעל שפתיים? נראה לי, אני מגבגל, אני בקושי יכול לדבר. אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה בעיה בך. כל זמן שאתה מחזיק מאותו בן אדם, כל זמן שאתה אוחז מבן אדם שהוא חזק, שהוא עשיר, שהוא איזה מישהו גדול, אז הוא מרגיש את זה שאתה משדר לו, הוא רוכב על אותו, על אותה הרגשה, ואז כן, מה אני יכול לעזור? כן, אה? כן, דבר, טוב, קח 100 דולר, יאללה, קח, זה טוב, אני אעזור לך, טוב, אני, אין לי זמן בשבילך עכשיו. הוא יחשוב מעליך, זה יכול להיות הבוס שלך, זה יכול להיות מישהו שאתה רוצה ממנו טובה, זה יכול להיות מישהו עשיר, לא משנה מי. כשאתה בא ו... כן, תשמע, אנחנו רצינו, יש לנו ישיבה, יש לנו... יש לכם עמידה, לא מעניין אותו. למה? כי אתה בא אליו בצורה כזאת של ענווה ובצורה כזאת של שפלות, נכון? אז חגבים היינו בעיני... וכן היינו בעיניהם. אם אתה מעצמך נחשיב את עצמך כמו חגב, כמו... אתה נותן עוצמה לבן אדם, נכון? ממנו, הוא לא שומע לך, מי אתה בכלל? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תאחוז את פרעה שהוא אדם חזק. ובגלל זה אתה פוחד לדבר איתו. למה? אתה יודע למה הוא חזק ולא נשבר? כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. זה לא בגלל, הוא בזמן היה נשבר. בן אדם סתם מטר ושייבה. מה בן אדם? כולו היה עמה, בגודל השולחן, הוא לא פחות מהשולחן הזה. משה רבנו 5.5 מטר, יכול לבעוט בו כדורגל לכל הרוחות. מה? אתה נותן לו את הכוח. לכן הוא לא שומע לך. לכן אומר לו הקדוש ברוך הוא, הסיבה שאני מכביד את ליבו זה להגדיל את שמי בעולם. לפרסם את האמונה שלי שהם יבינו שכל העולם ידע למען שיתי אותו תודה עליה בקרבו, למען תספר באוזני מנחה, שזה המצווה של יציאת מצרים, לספר מה קרה במצרים. אבל מה הייתה המטרה של כל המקום? כמו שאמרנו, יכול לתת לו מכה אחת הפעמים, וזהו. שאלו פעם את פרעה, איך היה המכות? אמר 10. למה צריך במכות? אתה לא יכול לדבר בשפה אחרת? למה דווקא במכות האלה? למה אני צריך לשבור אותו דווקא במכות האלה? בסדר ש... אז יש מדרש באמת שאומר שהכל היה מידה כנגד מידה. כל מה שעשו המצרים במצרים, זה מסענו שיעור, איך שהכל מחושבן. אתם מנעתם את נשותיהם. מלטבול, והם היו נידות ולא יכלו להביא ילדים, הכל, ורחצת את פרעה בדם, אתה תאכל דם כמו שצריך. ניקח שמפו, חסר לך שמפו, אני אתן לך כמו שצריך. צפרדיה, הם היו מפחידים אותם והולכים, שינקו את כל הרמסים, את כל הזה, נתן להם פקינים, צפרדיה שסורו רעשים בלילה, הרוב שהיו הולכים, ששולחים אותה, אומר המדרש, לצוד ציד בחוץ. כל מה שהם עשו להם, בדיוק מידה כנגד מידה. לכן הביא להם הקדוש ברוך הוא במצרים, אחד על אחד את כל המכות. אבל יש פה עוד מונח, שזה מונח בסוד בפרשה הזאת, פרשת בו. שהקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותם, מה הייתה המטרה בכלל בכל מצרים? בשביל מה? אמר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא במעידע כי רשנה... נכון? אמר לו לך, כי לזרחה אתן את כל הארץ הזאת. אמר לו, במדע, איזה זכות אני אקבל את הארץ? אמר לו, יש לך שאלות? כל מילה שהוא אמר, במדע, כי עיר השינה, 400 שנה. בבקשה, תקבל. על כל מילה שלך חיסרון באמונה, אני אעביר אותך קורס של טוני רובינס באמונה, שאיך אומרים, תקבל, תקבל את הקורס הכי מזורז של אמונה. נכון? כל המטרה של מצרים זה היה האמונה והקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא.
אבל בא הקדוש ברוך הוא ואומר למשה רבנו, אם אתה לא גואלם, אין אחר גואלם. משה רבנו במשך שבעה ימים מנסה לברוח מהקדוש ברוך הוא. איך אני אדבר? ואנוכי כבד פה וכבד לשון אנוכי. אני לא יכול לדבר, לא יכול זה, לא יכול זה. עזוב, אם אתה לא גואל אותם, אין אף אחד שגואל אותם. וזה מה שהוא פנה אליו אחרי שהוא אמר לו, למה הראות על העם הזה? מיד מה אמר לו, וידבר אלוקים במידת הדין אלו. משה התעצבן עליו. אחרי שהוא ראה שזה למען עם ישראל, אמר לו, ויאמר אליו, אני השם. ויאמר אליו רעם אל יצחק בל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. מה זה ויאמר אליו רעם אל יצחק בל שדי? ושמי השם לא נודעתי להם. תשמעו. תשמעו חידוש שלא שמעתם מהעולם. מה זה אל שדי? מה זה? הקדוש ברוך הוא, יש לו שמות אחרים, שהוא התגלה על אברהם, יצחק ויעקב, ואת השם, שמי השם, י' כ' ו' כ', לא הגלתי להם, רק לך עכשיו במצרים נגליתי. מה יש בשם שדי? ידוע שיש לקדוש ברוך הוא כמה שמות שלא נמחקים? כמה? שבע שמות. מתוכם, על זה הגמרא עומד בשמות למדבר, שהגמרא עומד שיש שמות שמחקים, יש שמות קודש, יש שמות של חול, מתי כתוב אלוקים, אלוקים אתה בתוכן, מתי זה חול, מתי זה קודש. אבל אלוקים זה מידת הדין, י' כ-ו' כ' זה מידת הרחמים. צבאות זה שהקדוש ברוך הוא נלחם בכל, באומות העולם. לכן אנחנו אומרים בערבית, אדוני צבאות עמנו, משגב לנו יעקב סלה. למה? כי בלילה שורים מזיקים. אז כביכול הקדוש ברוך הוא נלחם בכל המזיקים. נכון? מה זה אל שדי? זה הרחמים של השם לפי מידתו של האדם. רחמים מצומצמים. כן? למה אנחנו מניחים תפילין? ומה כתוב בתפילין? שין, דלת, יוד. נכון? מה יש בזה בשין, דלת, יוד? מה יש בזה? למה לא כתוב לנו יוד כבב כה? וגם יש לנו שין עם שלוש רגליים, עם ארבע רגליים בפנים, מה זה מונח? שלוש אבות, ארבע אמהות. למה דווקא תפילין זה שין, דלת, יוד? מה עוד יש לנו שין, דלת, יוד? מזוזה. וכתבתם לאות על ידיך והיו לו מזוזה. וכתבתם לאות על... וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. מה יש לנו בכל מזוזה? שין דלת יוד, נכון? מאחורה מה כתוב? במוקסו? קוזו. נכון? למה? קוזו במוק... אורסה זה קוזו. למה? זה י' כ' ו' כ' ואלוקים באותיות השניות. מכירים את זה? י' כ' ו' כ'. שין דלת יוד במזוזות, שומר דלתות ישראל. למה דווקא במזוזה יש שין דלת יוד? זה נראה. מה? זה נראה. נו, אז מה? למה? פנייה נראה עליהם. למה לא יותקבב כה? מה הבעיה? יכול שזה דבר שהוא פנימי, שהוא לא צריך לראות. רצה לגלות להם... מי אמר? מי אמר? מה המונח בשם הזה שהקדוש ברוך הוא התגלה לאברהם, ליצחק וליעקב, ולמשה רבנו התגלה ביותקבב כה? מה השתנה? אני לא יודע, אבל אני נותן השערה לפי מה שאתה אומר. מה שמשותף לכל הדברים. מי הנראה, זאת אומרת, במזוזה זה נראה, שם ש... כן, אבל יש מזוזה, אם... תפילין נראה בחוץ. אם אנחנו מכסים את המזוזה. אני ראיתי איזה פן אחד שלי. אנחנו מכסים את המזוזה, ואין שום עניין בנראה. אני רוצה להראות לך שם נגלה, תקשיב מה זה שם דלת. בפנימיות לא ראיתי לך, מה שאני אראה לך. תקשיב מה זה שם דלת. עוד שאלה. כתוב בפוסקים, שהציצית שאנחנו קושרים, נכון? השולחן ערוך מביא... סימן י' א', כמה שיטות יש לנו לקשור ציצית? י' כ', ו' כ', נכון? על פי האריזל, או כמניין טל, כחושבן טל, 7, 8, 11, 13. למה ציצית זה י' כ' ו' כ'? למה בתפילין יש לנו שם שדי, ובציצית מה יש לנו? י' כ' ו' כ'. למה? מה יש בציצית? וגם למה אנחנו מניחים את הציצית, תעטפים את הלית, לפני שאנחנו מניחים תפילין. ואילו בפרשת שמה, מה אנחנו קוראים? וכשרתם לא אתה לדיך ולמצאות לבדותיך, נכון? פעמיים על התפילין, ובסוף פרשת ציצית, למה? אם אתה אוכל שצריך ללבוש את הציצית קודם, תשים את הציצית קודם. אבל למה אנחנו עושים את הפרשת ציצית האחרונה? בסדר שבתורה זה פרשת ויתחנן, וזה פרשת עקב, נכון? ואחרי זה פרשת שלח, פרשת ציצית. אבל למה סידרו את זה ככה בשמה ישראל? דבר נוסף, מהר"ל כותב, אדם שלא מקפל את הציצית שלו במוצאי שבת, שולטים בה החיצונים. אני לא נכנס עכשיו אם מותר לקפל ציצית בשבת או לא, מחלוקת הפוסקים גדולה. יש כאלה שמחמירים את זה, שלא לקפל בשבת, אבל יש כאלה ש...
האור לציון כותב שזה לי וענווהו, שלא תניח אותה ככה צ'וקמקת בשבת, אז כן אפשר לקבל, לא על דרך הכיפול, ככה הוא ואתה כותב. אבל בכל אופן, מי שלא מקבל בשבת, סכנה להשאיר אותה פתוחה במוצאי שבת, כי החיצונים שולטים בה. מה יעשה אדם שלא קיפל? שרר לקפל, לא בא לערבית במוצאי שבת, מה יעשה? ינער אותה לפני שהוא מקפל, יקפל אותה ביום ראשון או אחרי זה, ומה, אם הוא לא הספיק לפני הבדלה, ואז יכניס אותה לתוך הכיס. למה? מה הבעיה כל כך להשאיר את הטלית פתוחה? בסדר, פעם פתוחה, פעם סגורה, מה הבעיה? יש בעיה בזה? סכנה הוא כותב. למה? מה יש בזה? דבר נוסף, יש מנהג, לא יודע אם אצלכם, שכשאדם מתחתן, מה האישה קונה לו לחתונה? טלית. למה? את לא יכולה לקנות לזה עניבה, או איזה חפתים, או איזה תפילין יפים, או איזה משהו, נדע מה, קופסת אתרוג. למה דווקא טלית? מה, שיהיה לו מה להתחסות מהחופה? שיביא מהבית כנסת, מה הבעיה? למה דווקא טלית? מה יש בטלית? דבר חדש, יחיינו. כן, אבל למה? תקנה לו חולצה יפה, עניבה, מה הבעיה? גם שיחיינו. מה הבעיה? רוצה שיחיינו? רוצה משהו שיתחסה לך החופה? מה, למה דווקא טלית? מה מונח בזה? מסבירים ומקובלים ששין דלת יוד, מה היו האבות הקדושים? משה רבנו, האותיות משה זה שין מה. תכף נסביר מה זה אומר. שין מה. מה יש בשין? שין יש שלוש רגליים. שלוש רגליים רומזים לשלושת האבות חסד, גבורה, תפארת. מה ההבדל בין חסד גבורה תפארת? אברהם אבינו חידש בעולם חסד, נכון? לעשות חסד. אני עושה איתך חסד, נותן, עוזר, נכון? הוא, אברהם אבינו, הלך, עשה את כל החסד בעולם, הוא חידש בעולם, שאדם צריך לדאוג לא רק לעצמו, גם לאחרים מסביבו. בא יצחק, אומר, מה פתאום? גבורה. גבורה זה אדם קשה לו לתת. כל דבר, מה? תביא לי אישור, תביא לי זה, לעזור, מתחמם. גבורה, גם פחד יצחק, זה יראה, כן? ככה גם כן מסבירים שאנחנו אומרים בברכת המזון, אזן את העולם כולו בחן, בחסד, ברווח וברחמים רבים. הקדוש ברוך הוא אזן את העולם כולו בחסד, נכון? אברהם אבינו חידש בעולם חסד, אפילו שאנחנו לא ראויים, השם עדיין נותן לנו, נכון? בא יצחק ואומר, לא, חביבי, אתה לא נותן לי בגלל שאני חסד, אתה חייב לזון אותי בדין. למה? לכן אנחנו אומרים, נברך אלוהינו, שאכלנו משלו. אתה הבאת אותי לעולם, אתה תדאג לי. זה יצחק, זה גבורה, זה בדין. גבורה זה מידת הדין. זאת אומרת, מגיע לך תקבל, לא מגיע לך תקבל. ויצחק דרש את זה שמגיע. בא יעקב, זה מידת התפארת. מה זה מידת התפארת? תפארת זה שילוב של חסד ושילוב של גבורה ביחד. אבל למה יעקב הוא יותר, הוא כלי לאבות, והוא רגל רביעית במרכבה, ותיתן אמת ליעקב, שהחסד של יעקב הוא הרבה יותר עצום מאברהם. למה? אברהם הוא איש החסד. נכון? למה יעקב, החסד של יעקב, ששילוב של חסד וגבורה, יותר חזק? מסבירים המקובלים, שאברהם חידש חסד בעולם, אדם עושה חסד. אני נותן, בא לפה ראש שיבה, בא לפה אני, בא לפה זרה, אבל נותן לו. פתאום הוא אומר לך, תשמע, אתה לא יודע כמה הוא לוקח לטיסות, למלונות, לפה, לשם, הישיבה שלו לא בדיוק ישיבה. אתה לא יודע, אני שמעתי שיש בעיות שם, לא יודע איפה הולך הכסף. אתה פתאום, עזוב, אני לא נותן יותר לראשי ישיבה, לא נותן יותר לרבני, לא נותן יותר לעני, יש כאלה אנשים, יאללה, פעם אחת אף אסלה, לא נותן לאף אחד. זאת אומרת, אני עושה חסד רק עם מישהו שאני לא מוצא בו חיסרון. ברגע שנמצא בו חיסרון, אברהם אבינו מפסיק. גירש את ישמעאל מהבית, גירש את המוות בינה, כי לא ירש את בני עם יצחק. אני יכול לעשות הרבה חסד, אבל תעיף אותו מהבית. לקח את השישה ילדים שלו, וישלחם ארצה בני קדם. עזבו, אתם לא, איך אומרים, בפרמטרים? תנו גז. שלח אותם למזרח הרחוק, עם סין, עם שם קדוש, שלח אותם. החסד של יעקב, מה החסד של יעקב? זה גם אם אני מוצא חיסרון, גם אם אני מוצא בעיה, כן? באותו בן אדם, או באותו מוסד, אני עדיין נותן. זה האהבה והרחמים והחמלה.
זאת אומרת, גם אם אני זה, בסדר, היא מסכנה, נו, הוא מסכן, נו, תן לה בן אדם, בא, טס, הלך, רחוק, תן לו. אל תהיה קמצן. זה ככה בקצרה על קצה המזלג, כן? להסביר מה זה יעקב ומה זה אברהם. האבות הקדושים חיו את הקדוש ברוך הוא בכל רגע בחיים. בא אברהם אבינו ואומר, ריבונו של עולם, כל מה שיש לי, יש לי חסד, יש לי אהבה, יש לי נתינה, כל מה שיש לי אהבה, שכל מה שאני אוהב בחיים, אני הכל נותן לך את כל האהבה שלי ומייחד את זה אליך. זאת אומרת, אם האדם, כל מה שהם עשו בחיים, אומרים מקובלים, אם האדם לוקח את כל המידות שלו, של חסד, של פחד, של יראה מאנשים, יראה מפה, אימיגריישן, לא משנה ממה, הוא לוקח את כל הפחדים שלו, את כל האהבה שלו, את כל היצרים שלו, הכל מעביר את זה לקדוש ברוך הוא, כן? בונו של עולם, תעזור לי לראות איך יש לי, כמו שאני פוחד מפלוני, ככה אני אפחד ממך. איך שאני אוהב את השניצל הזה, ואת המכונית הזאת שאני משוגע עליה, ואת ה... לא יודע מה, אני הכל מעביר אליך. תלמד אותי איך אני אגיע לאהבה כזאת אליך. אם האדם מקשר את השין, את כל המידות האלו, לדלת, מה זה דלת? זה ארבע יסודות של האדם. מים, רוח, אש ואפר, כן? כל הגאווה שלי, כל החסרונות, כל הבעיות שלי, הכל ריבונו שלום, תלמד אותי, תעזור לי לראות איך אני לוקח את הכל. מעביר אותם אליך. אתה מקשר את זה ליוד, לקדוש ברוך הוא, אתה תזכה לשם שדי לרחמים של הקדוש ברוך הוא. כל מה שהאבות הקדושים עשו, הם לקחו את כל הרצונות, את כל התאוות, את כל המאוויים, את כל מה שהם עשו, מסרו נפש, למען הקדוש ברוך הוא ייחדו את זה דרך העמידות שלהם, דרך היסודות שלהם, שהם מים, אפר את העצלות שלי, את האהבה שלי, את המים שזורמים, את כל אש, כעז, הכל, תלמד אותי איך קשר את זה לקדוש ברוך הוא. אבל אדם שלא מקשר לבורא עולם, אדם שלא מעלה את האהבה שלו, שאדם עכשיו אוהב שניצל, אוהב שווארמה, אוהב משהו, הוא לא עושה את זה לשם שמיים. אז זה לא נהיה שם שדאי, זה נהיה שד. השדים והמזיקים שולטים בו, ושולטים בו, ויונקים ממנו את כל ניצוצות הקדושה מאותו אוכל, מאותו מצווה שהוא עשה. הוא נתן כסף בגלל הגאווה והשפוני, זה רק ב-1800, 1200, זה לא בגלל באמת שהוא אכפת לו. הוא לא לקח את האהבה ואת הנתינה הזאת למען לשם שמיים. לא חיבר את השין דלת יוד. זה נהיה שד. המזיקים שולטים בו. אתם איתנו או לידינו? המזיקים שולטים בו. זה האבות הקדושים עשו. פעם אחת אישה אחת סיפרה לי שהיה לה פחדים בלילה. מגנבים. והיא תמיד שמרה סכין של המטבח של החלות. מן ערב שבת לערב שבת, כל פעם אחרי הקידוש שם את זה מתחת לכרית. אם יבוא גנב, וואלק. בא לה לו בבית, כן בבית, חוזר מאוחר, מעבודה, היא מפחדת. התקיים בה הפסוק, את אשר יגורתי בא לי. שומר איוב. מה שאתה הכי פוחד, רק שלא יקרה לי, רק שהבן שלי לא יצא לדעת, רק שדעת, בדיוק קורא לך. למה? כי אתה מתמקד במחשבות שליליות, גם איזה פעם עשרתי הרצאה על כוח המחשבה. אתה מתמקד בשלילי, במקום, יקרה לי חיובי, הכל בסדר, תחשוב טוב, יהיה טוב, אתה מתמקד, רק לא יקרה לי, רק שלא יתפטר, רק שלא יפסיד, רק שלא, בסוף חס ושלום קורה. בא לגנב הבית, ניקה לחצי מהבית, היא קמה הבוקר, אין תכשיטים, אין זה, לקחה לה את הכסף מאחורי, מפה, משם, לקח לה... התכשיטים הכי עיקרים שהיה לה, לקחה את הבית, פחד פחדים. את הסכין השאיר. לא התעוררה, לא כלום, הוא היה מיומן, ניתק את המצלמה, ניתק הכל, יצא, הכל השאיר מסודר. פתאום היא כל מקלט, איפה אתה, איפה, זה בעלי, איפה, זה איפה, הכל נעלם. פוחדת, לא יודעת מה לעשות. והיא אומרת, אני פוחדת, אני לא יודעת מה לעשות. אמרתי לה, כל זמן שאת הפחד שלך, את נשארת בפחד הזה, ואת לא לוקחת את הפחד הזה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעזור לי להרגיש ולדעת ולהבין שגם אני אגיע למצב כזה שאני אפחד ממך. שגם אני אפחד לעשות עבירה עם הפחד הזה, תעזור לי, אם ככה שאני חי בפרנואיד אקזיידי, חרדות האלה, תעביר לי להעלות את זה אליך, להרגיש אותך. אם לא תעשי את זה, יישאר לך שד. באמת יהיה לך פחדים בבית.
לא, לא אין לך שדיים, לא, אין לך שומר דלתות ישראל. אין לך מזוזה בבית, לא יעזור כלום. כי את לא מעלה את הפחדים, את כל המאוויים, כל מה שאת עוברת לקדוש ברוך הוא. את לא קשורה אליו. הוא חושבת שאת עם הסכין שלך, תנהלי את העניינים. לא סכין ולא בטיח. אנשים עם מצלמות הכי משוכללות, רוקנו להם את הקומקום בבית. בא הקדוש ברוך הוא ואומר למשה רבנו, ואירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב ואל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. מה אמרנו? מה זה שין? זה שלושת המידות של האדם ששולטות בו the most, כן, הכי הרבה, החסד והגבורה, הנתינה, היראה, הפחד. אם אתה elevate, אתה מעלה את זה דרך הדלת, דרך הארבע היסודות שלך, ודרך כל המידות שלך, כל מה שאתה עובר בחיים, אני לא שואל, תעזור לי, איך אני, את הלחץ הזה שאני אלחץ ממך, את האהבה הזאת שאני משוגע על פלוני, על פלונית, על לא משנה מה, את האהבה הזאת, תעזור לי שאני אתאהב. אתה לא מעלה את זה, זה נשאר שט. אבל מה יעשה אדם שנפל ולא העלה את זה לבורא עולם, ששקוע בתאוות, ששקוע ביצרים, ששקוע בפחדים וחרדות, מה הוא יעשה, יתקע עם השד? בא הקדוש ברוך הוא ואומר למשה רבנו, יש לי פתרון. מה הפתרון? לא שם דלת יוד, יוד כבב כה. האהבה והרחמים של השם זה שם של רחמים, שאני מרחם על אותו בן אדם, שיגיע להכרה שאני זה ששולט בעולם, וכל מה שעובר עליו זה אני נותן לו כדי שיתחבר בי, אז הוא יצליח לתקן את מה שהוא לא יצליח בשם דלת יוד. אבל אם אדם, הלכתחילה, זה שין דלת יוד. זה הקשר שלך עם בורא עולם. לכן, התפילין שלנו, שין, נכון? יש לנו דלת ביד, נכון? יוד פה, ושין למעלה. שין דלת יוד הוא דרך הרצועות של התפילין, דרך הפרסיות, והיו לזיכרון בין עיניך, היו תטפות בין עיניך. מה זה זיכרון שתזכור? שתזכור את כל מה שיש לך וכל ארבע פרשיות, שזה גם כן כנגד י' כו' כן, וגם כן כנגד ארבע יסודות, זה הדלת, השין דלת י' הכל תעביר לבורא עולם. אין לך משהו שאתה לא קשור לבורא עולם. כל סטפ בחיים שלך קשור לבורא עולם. זה התפילין. לכן דווקא הפרשייה הראשונה בקריאת שמה, מה? וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, אחרי זה הוא קשרתם לאות. למה? קודם כל תעשה את הלכתחילה. אבל אם נפלת, אם נפלת, ולא הצלחת לקשר, מה אתה עושה? והיה לכם לציצית. מה זה והיה לכם לציצית? ציצית זה י' כבבקה. ציצית זה י' כבבקה, זה הרחמים של השם. לכן כותב המהר"ל שאדם שמסתכל על הציצית, מקבל השראת השכינה מבורא עולם. זה עוזר לו משהו, למה? שהיה לכם לציצית וראיתם אותו, וראיתם אותו. את מי? וזכרתם את כל מצוות השם את בורא עולם. אם אתה רואה את הקדוש ברוך הוא, אם לא זכית באותו שלב, באותו מעשה שעשית, לא זכית לעלות את זה הקדוש ברוך הוא. אבל אם תראה אותו אחרי זה, שאתה טיפול למטה, אחרי שנפלת, אז והיה לכם לציצית. לכן אדם ש... לכן ציצית... סגולה, כנף, זה בדיוק גימטרי הכעס. סגולה לנצל מהכעס, אתה חוס בציצית שלך. גם כן אדם שלא יכול לעבור בין שתי נשים, עומד הגמרא, מה יעשה? מה עומד בפסחים קופית בית? הגמרא אומרת שאסור לעבור בין שתי נשים, שתי כלבים, שתי חזרים. יחזיק בציציות! למה? והיה לכם לציצית! תזכור את הקדוש ברוך הוא, תזכור את המצוות דרך הציצית. אבל זה כבר אפשרות של אחרי זה. בהקלה ואומרת לחתן, אני לא יודעת מה עברת בעבר. אני לא יודעת איזה תאוות ואיזה נפילות ואיזה מאוויים, כל מה שעברת. אם היית שד או היית שדי, לא יודעת מה עברת. אני מוחק את הכל. אני רוצה להביא לך ציצית, למחוק את הכל. מפה מתחילים דף חדש. אני כבר רוצה להרים אותך שאנחנו ניקשר, נביא את השכינה, לא את השכונה. זכו איש ואישה זכו, שכינה ביניהם. אם לא, השכינה. אם לא, אש אוכלתם.
אני רוצה שאתה מעכשיו, אפילו אם נפלת זה דף חדש, היית כבב כזה הרחמים של הקדוש ברוך הוא, שגם אם אתה לא ראוי, אתה עדיין יש לך אפשרות מאותו מצב קשה, מאותו מצב של נפילה, להרים את עצמך להיקשר לקדוש ברוך הוא. נכון? למה? מסבירים המפרשים בגלל הציצית. מה יש בציצית? איך תיקשר לקדוש ברוך הוא אחרי שנפלת? דרך השפלות. דרך הביטול. הציציות הן נופלות כלפי מטה. הציציות הפנים שלהם כלפי מטה, להזכיר לך, הם עפר באת ולפרת שוב, מי אתה בכלל? מה אתה מתגאה? על מה אתה כועס? מה אתה כולך כמו איזה גנסטר? מה, מי ידבר? סטוק, שק, מה? אתה נפלת מאותו דבר, מאותו מצב של שין דלת יוד, לא זכית באותו דרגה, אבל אתה נופל, אתה יודע איך אתה תכיר את הקדוש ברוך הוא? אתה יודע איך אתה תיקשר לבורא עולם? אתה יודע איך תגיע למצב שתראה את בורא עולם עין בעין? איך? על ידי שאתה תהיה שפל, על ידי שאתה תרגיש את הקרקע, רק כשבן אדם מרגיש את הקרקע, רק כשבן אדם מגיע למצב של חושך, של קשיים, של מכות, אז הוא מתקשר לקדוש ברוך הוא. זה הציצית. לכן השין דלת יוד בהתחלה זה התפילין, זה המצב הראשוני, הלכתחילה של האדם שמקשר את שלושת האבות חסד גבורה ותפארת, של האבות הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, דרך הארבע יסודות דלת לקדוש ברוך הוא יוד. שאתה כל המאוויים, כל התאוות וכל הרצונות שלך לבורא עולם. אבל אם נפלת ולא זכית, איך אתה תיקשר לקדוש ברוך הוא? דרך היוד כבבקר. זה שתהיה שפל. זה שתרגיש, ריבונו של עולם, נפלתי. למה נפלתי? אני רואה, תרום, תלמד אותי, תראה לי, שאני בלי הרחמים שלך יכול להגיע לשיא השפלות, למעשים הכי גרועים. שאני יכול לכעוס כמו בהמה, שאני יכול להתגאות, שאני יכול להתפרץ, שאני יכול לזלזל, שאני יכול לעשות את כל הדברים הכי חמורים. אני יכול לשפוך דם של מישהו בלי זו. כשאתה מגיע לשפלות, אז אתה מגלה שעד עכשיו הרחמים של השם כל כך היו עליך. שמה שאתה לא כועס, שמה שאתה לא מתעצבן, שמה שאתה מתנהג פולייט, זה הכל בגלל הרחמים של הקדוש ברוך הוא, זה לא בגלל שאתה באמת כזה. אתה מתעצבן על הילדים שלך, לא שומעים, אתה הלכו מפה, חיות ערב, אחד אמר לי הרב, אני יושב וחמישה ילדים בבית, כל היום בשולחן, שקט, אל תאכל, אל תשמיע רעש במרק, אתה לא שומעים לי, מה אני אעשה? כולם חיות, מתנהגים פה בהמות, אמרתי לו, לכל חיות יש מלך, מלך החיות. אתה זה החיה הגדולה. אין בני ישראל לא שמעו אליי ואיך ישבנו, ואני הרע שפתיים, אתה לא שומעים לך, זה הבעיה שאתה מתנהג כזה. למה אתה לא מתנהג ככה? בגלל הרחמים של הקדוש ברוך הוא. אבל באמת אם יהיה מצב שאתה לא יודע מה, לא אף אחד לא יראה אותך, אתה תאכל גם כמו בהמה. הכל זה רחמים של השם. לכן אדם אחרי שנופל, אחרי שמקבל מכות, אז הוא מתקשר לבורא עולם. נכון? לכן אומר המהר"ל, אדם שלכן אומר המהר"ל במוצאי שבת מיד, אדם ירוץ לפני ההבדלה ויקפל את הציציות שלא ישלטו בה החיצונים. למה? כי אם הענבה והשפלות של האדם מביאה אותו לידי הפקרות, לא לידי קישור לקדוש ברוך הוא. איפה אתה? בוא לשיעור. לא, מי אני? אני לא כזה מבין. עזוב, מי אני? לא, אל תיקח אותי בתור... יש אנשים שמקום להיות ענבים באמת שצריך, מענבים פסולים. מי אני? מה חיה? אני לא... אני הרבה כסף לתרום, לעזור. אני... הביבי! הענבה והשפלות לא צריכה להיות שבן אדם יהיה לו הפקרות טלית פתוחה. קפל אותה, צריך לעבור לך סדר. סדר בחיים. תהיה מסודר, תהיה בן אדם עם עבודת השם. השפלות מביאה אותך לידי הכרה שאתה כלומניק. עד שאתה לא תגיע לידי הכרה שאתה כלום, אתה לא תקשר לקדוש ברוך הוא. לכן פרשת תפילין לפני ציצית. קודם כל זה שין דלת יוד. ואם נפלת, אתה תקשר לקדוש ברוך הוא דרך היוד כבבקי. אחרי שתיפול בשפלות של עצמך בענבה, לכן אתה צריך לקבל את הטלית. אם לא זכה זה שלום סכן מיד מוצא שבת, אבל אם לא זכה לקפל אותה מוצאי שבת, ינער את הטלית. רק אחרי שינערו אותך, שהקדוש ברוך הוא נער לך את החיים, ויטלטל לך את השלום בית, וישגע לך את הבית עם הילדים, ותראה את הקרקע רועדת, אז אתה תקפל אותה, מותק אתה תקפל אותה. אז תבין כמה אתה שפל, אז תבין כמה אתה כלומניק, אז תבין כמה אתה שום דבר בלי בורא עולם. לא המידות שלך, לא התורה שלך, לא התפילה שלך, לא שום דבר. הכל זה חסדים של הקדוש ברוך הוא. בא הקדוש ברוך הוא ואומר למשה רבנו,
והערה אל אברהם, אל יצחק וליעקב באל שדי. אברהם, יצחק ויעקב, הם זכו להיות באל שדי. למה? הם זכו להעלות את כל החסד, את כל הגבורה, את כל האהבה שלהם, את כל היראה שלהם, למה? דרך הארבע יסודות לקדוש ברוך הוא. הם הרימו את הכל, הם היו בדרגה גבוהה. עם ישראל לא יכולים להיות בדרגה של שדי, הם כבר נפלו. הם כבר בממתת שערי תאומה, איזה שם אני צריך להשתמש? יודקה ואבקה. נכון? ושמי השם לא נודעתי להם. רק לעם ישראל עכשיו יודקה ואבקה, שהם יגיעו להכרה ולשפלות וידעתם כי אני השם, כי אין כמוני בכל הארץ. המכות שאני נותן הוא למען תספר את שמי, למען תספר באוזני מנחה את אשר התעללתי במצרים. להראות להם שרק על ידי מכות, אז בסוף שומעים. רק כשאתה מקבל מכות, יופי יופי, מכל הכיוונים, אז אתה מתחיל לשמוע. רק בלילה אתה רואה את הקדוש ברוך הוא. זה היה המטרה של המכות. לכן אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אם אתה לא גואלם, אין אחר גואלם. למה? משה זה אותיות שין מן. מה? ונחנו מה? כי תלינו עלינו. אתה הוא הסמל הענבה, אתה הוא הסמל השפלות. שבשם הזה של י' כו' שמראה על השפלות והענבה, שאתה כלום, אתה הסמל, רק אתה יכול לגאול אותם. רק כשהם הגיעו למצב הזה, אתה יכול לגאול אותם. לכן, בואו נסיים בדבר אחרון. לכן בפרשת בו שאלנו, למה שלושת המכות? בפרשת בו, ולאחר מכן יש את הפרשת תפילין, כמו שאמרנו שזה קשור לשדי ולשם, נכון? ואחרי זה, מה אמר להם? על פסח. דם פסח ודם הילה. אז דיברנו על שתי אותות האלה בקרבו, נכון? על המכה הרביעית, שקשורה לדיברה הרביעית, זכור את יום השבת לקודשו, ועל הניסיון השמיני של אברהם אבינו, שהיה ברית מילה. שתי אותות האלה בקרבו. אבל למה נתן להם את כל הרי לא יאכל בו? אומרים חז"ל, אומר הבעל שם טוב, עם ישראל לא רצו לעשות ברית מילה. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, פיתחו לי פתח כחודו של מחץ. אני חייב איזה משהו שיהיה לי להחזיק בו כדי להוציא אותם ממצרים שקועים משם את שערי טומאה. ואורלייך וערך מן בוזזת בדמייך. ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי, נכון? מה זה בדמייך חיי? לא רוצה לעשות ברית מילה. אומר המדרש, הם הריחו את הריח של הקורבן של פסח. ברביקיו עף להם הסכך. וואלה, תביא לנו קצת מהסטייקים, אנחנו לא יכולים, חביבי. כל הרי לא יאכל בו. מיד עשו דם פסח ודם מילה. מיד שחטו את הפסח. מיד גם עשו ברית מילה. שואלו משה, טוב, למה עשית להם ברית מילה בלילה? ביום השמיני, ביום הסלבטור, אין מלים בלילה, אומרת הגמרא. שבת קופלה מדלי, נכון? נפסק להלכה שלא מלים בלילה, רק ביום, לברית המילה הראשונה עשית להם בלילה? למה? מה מונח פה? לא יכלת לעשות שהם יריחו את הסטייקים הבוקר? בא הקדוש ברוך הוא ואומר להם, הברית והחיבור אליי זה דווקא בלילה. בזמן שאדם בלילה, כשיש לו צרות. דווקא כשיש לך צרות בחיים, דווקא שאתה מקבל מכות, דווקא שאתה לא רואה כלום, שהכל סגור מכל הכיוונים, אז אתה מתחבר לקדוש ברוך הוא. כשאתה פתאום הולך לרופא, אמר לי, זה אחד, הרב, אתה כל היום מדבר על אמונה, והקדוש ברוך הוא, יאללה כבר עם הדרשות האלה. יאללה, אשתי כל היום שגעת אותי עם הדרשות. אחרי שבועם הלך לרופא, היה לו כאבים בצד שמאל. הלך, עשה בדיקות, אין לך שום דבר, תחזור. אחרי ארבעה ימים חוזר, פעם כאבי תופת, אמרו לו, תגיד, אתה משוגע, מי זה הרופא שטיפל בך? יש לך משהו רציני, שאתה צריך טיפול רציני, ניתוח, זה לא פשוט. הבן אדם חזר כמו תת עלי, הרב, מה עושים? מה עושים, הרב, מה האמונה? מה... תראו, את הפחד הזה שיש לך, תרים אותו לקדוש ברוך הוא בשין ד' י'. תרים אותו, ריבונו של עולם, תזכה אותי לפחד ממך, כמו שאני פוחד עכשיו מהמחלה הזאת. במשך שבועיים הוא לא עזב כל השיעורים, בא, רק שומע, רק מתחזק. שלחו לו הודעה מחזרה. זה לא המחלה הארורה, זה בסך הכל איזה דלקת שהייתה לך, אל תדאג. מאז הוא לא עזב שום שיעור. דווקא שבן אדם מגיע למצב שפתאום הבריאות שלך התחילה להתערער, פתאום השלום בית שלך, אשתך מתהפכת עליך, הבן שלך יוצא עליך, פתאום בעיות בפרנסה, בעיות... אז אתה רואה את בורא עולם. זה מכת חושך. שהקדוש ברוך הוא ליהודים היה אור במושבותם. מכת חושך שלא רואים את הקדוש ברוך הוא באמונתך בלילות. להגיד בבוקר חסדך זה לא חוכמה. האמונה זה בא דרך הלילה, שאתה לא רואה.
זה היה המטרה של המכות, למען תספר. שתראה אותי, שתראה שכל מה שאני עושה לך בחיים זה תדע להעריך. אתה תדע להעריך, אני אביא לך עוד יותר. ולכן זה קשור לתפילין שאנחנו אומרים, והרסתיך לי באמונה, סתיך לי בצדק ובמשפט, וחסד הרחם זה הכל באמונה. ואנחנו נתחזק ונראית בור העולם. וכל מה שיש לנו בחיים, אנחנו נרים את זה לקדוש ברוך הוא, לקדוש ברוך הוא. יוציא אותנו ממצרים, מהמיצרים שלנו, ונראה את האור, שבעזרת השם, אור הגאולה, שיבוא ויגלנו גאולת עולמים, רב ימינו, אמן.